אני באתי להודות לכם על הטיפול המסור ביום רביעי שעבר. זה היה יום שלג, ניסיתי להשיג אמבולנס, מונית, גם מהרכב שלי ניסיתי להגיע לקריית משה, לבית חולים שערי צדק, לא הצלחתי. הציעו לי באחד הטלפונים להתקשר לאיכות והצלה. באמת התקשרתי, תוך כמה דקות הגיעו שני בחורים נחמדים עם רכב, והעבירו אותי לבית חולים. אחרי הטיפול גם, שבאתי לצאת, ראיתי את אותם הבחורים, שאלתי אם אני יכול לחזור איתם, אמרו למה לא. מבקש אישור, באמת החזירו אותי הביתה. אני בנסיעה, אמרתי לעצמי, לפחות שלם בשביל הדלק, זה עולה להם דלק. אז הצעתי להם 100 שקל, אמרו לי, אנחנו לא מקבלים. אמרתי, אז מה, איך אפשר? אמרו, יש איחוד הצלה, אתה יכול לגשת שם, מה שאתה רוצה לתרום, משהו. באתי היום גם להודות, הכרה דקות, וגם לתרום 3,000 שקל, 30 חודשים, מגיע לכם, באמת תצליחו רק לדברים טובים. אז אני רוצה להגיד לך, תודה רבה על שהגעת לכם, ולתת לך אות מתנדב שלנו, שזה הסמל שלנו, שזה באמת, אנחנו גאים כולנו, כל היום לובשים את זה, אני גם זה ארגון איחוד הצלה, זה מאחד כל עם ישראל. יש פה גם יהודים אשכנזים, גם ספרדים, גם חילונים, גם דתיים לאומיים, גם מוסים, גם חרדים, גם חסידים. זה קיבוץ גלויות אמיתי. זה יהיה לגאווה אצלנו שאתה לובש את זה, כי אתה באמת, רואים עליך גם, הבנתי שאתה היית עוסק בהצלה גם, בכיבוי וכל הדברים האלה. תודה רבה לכם. נעמה. אני אומר, כמו שכתוב, מציל נפש אחד בישראל, מציל עולם מלא.